שלום, קוראים לי אלה, אני מורה כבר 20 שנה, 20 אפילו יותר. אני מלמדת כיתות, כל הכיתות, והשנה יש לי יותר כיתות קטנות, כיתות כאילו גילאים א', ב', ג', כאילו ד' קצת, אבל גם אני נכנסת מדי פעם גם בו, אבל כל השנים עבדתי בכל הכיתות ביסודי. ועכשיו שמתי לב שדווקא ילדים רוצים לצייר נחלילי איך שהיא נראה. אז עכשיו הנחלילי זה ציפור שמגיע אלינו. מגיע אלינו מצפון אירופה בסתיו, ואנחנו כל שנה מדברים על המאפיין שרואים את הנחלילי, וציפור מאוד מיוחד, ציירתי. אני רוצה להסביר לכם איך לצייר, כי מאוד קשה, קודם כל הצבע של נחלילי זה אפור שחור לבן, אז ממש זה, כדי לצייר יש ממש הזמנה ברורה לעשות רישום. רישום בעיפרון, אפשר כמובן באיזשהו חומר אחר, אבל בעיפרון זה יותר מדויק ויותר קל לתקן אם אנחנו טועים. אז סתם לקחתי צילום רגיל ממחשב, הוצאתי, ואז מה שרציתי להגיד, שמה כאילו, איך אנחנו מזהים, חוץ שהיא בצבע אפור, קצת כיפה שחורה וגם יש לנו פה סינר, אבל מה שכן, יש פה קו ישר. קו ישר שהגוף הופך להיות זנב. יש לנו פה אליפסה, כמעט אין צוואר, ויש את הזנב הזה שהוא ממש ממש ישר. אני תרגלתי כמה פעמים איך לצייר את זה קודם, ושיהיה נחלילי, לא ציפור אחר, לא טוקי. אז עכשיו אני הולכת להסביר לכם. בואו נתחיל. אז אנחנו צריכים עיפרון. רצוי עיפרון ממש ב-6, ב-5, עיפרון שנותן לנו צבע חזק, כאילו אפור חזק כזה כמעט שחור. ועיפרון רגיל ב-2, כמובן מחק, דף לבן רגיל, עדיף בריסטול, כדי שאפשר למחוק, לתקן, למחוק, לתקן. בואו נתחיל. אז אני מתחילה מאליפסה יותר גדולה ומאליפסה של הראש. עכשיו ככה, אז אני מתחילה אליפסה יותר גדולה. קצת אלכסון, ואז בראש אני צריכה לתכנן שיהיה לי אחר כך המשך של הזנב. אז אני בעצם צריכה לאלכסון, ואז עם הקו, ככה. עכשיו, הנה ציירתי, ואני מציירת עכשיו בעיפרון, ב-2, כדי שזה לא יצא חזק מדי, אם אני צריכה למחוק, אני אוכל למחוק. ואליפסה של הראש, הנה ככה עשיתי. עכשיו, בגדול, אם אנחנו בודקים, אז זה 1, 2 ועוד קצת. זה היחסי בין ראש והגוף, גודל. עכשיו, אפשר לעגל קצת, ואז אולי פה קצת להקטין. כבר אנחנו יכולים, לא צריך מיד כאילו למחוק מה שלא יצא לנו. כי אם אנחנו נמחק, אנחנו בדרך כלל עושים אותה טעות, אז קודם לעשות משהו נכון, ואז אחר כך למחוק מה שלא צריך. הנה, נגיד אני עושה כמה קווים, ואז אני מחפשת שקו הכי הכי מתאים. עכשיו, פה אמרתי לכם, כמעט ישר, קו כמעט ישר של הגב, של הנחלילי, ואז יש לנו פה זנב ממש ממש ממש, אפשר אפילו בסרגל לעשות. אפילו בסרגל. עכשיו, פה אנחנו צריכים קצת ליישר, ואז לקחת בחשבון. רגליים די גבוהות, גדולות. הנה, אם אנחנו נבדוק יחסים, אז רגליים זה, בוא נבדוק, ככה נגיד ציירתי רגליים, אז אם אני ממשיכה, הנה זה יותר מחצי גוף פה, אז צריך לקחת בחשבון, וגם הרגליים לא באמצע, הם בסוף, הם כמעט, כמעט, כמעט קרובים לזנב, אבל, וגם יש להם פה קצת, כאילו משהו שיש עדיין נוצות, ואז אחר כך, כבר רגליים עצמם בלי נוצות. אז אני כבר עשיתי את נגיד ציור ראשוני. עכשיו אני צריכה למצוא מקום לרגליים. אז אמרתי לכם שזה פה. אז אני מציירת מלבן. ואז אחר כך בזווית אני כבר עושה רגליים. הנה רגליים. עכשיו איך זה הולך? אצבע אחת אחורה, 3 קדימה. עכשיו הם גם לא ממש ישרים, הם כאלה קצת אחורה ו3 קדימה. עכשיו, אז זה בעצם אני מרוצה כבר. עכשיו, איפה כנף? הנה, אנחנו צריכים קצת
להשאיר מקום. אם זה אליפסה, אז יש לנו פה מקום. אז זה אליפסה, אז יש לנו פה מקום, ואז מתחיל להיות כנף. הנה פה כנף, כמה שורות של הנוצות, ופה יש לנו כזה שפיץ. זה כאילו כנף יוצא. ואז אחר כך יש לנו זנב ישן, ישר. עכשיו, מקור, מקור לא גדול, הוא נראה גדול כי הוא קצת מפה אפילו מתחיל, אבל אנחנו לא עכשיו לא נעשה. עין, תשימו לב, עין וערך באמצע ראש. קצת אולי קרוב, אם אנחנו ניקח אמצע, כמעט באמצע, אבל יותר קרוב למקור. אז אנחנו עושים פה עין, עיגול, קצת יותר קרוב למקור, ככה. ואז עכשיו עשיתי כמה קווים, כמה קווים. עכשיו אני כבר יכולה להתייחס ונגיד קווים שאני לא צריכה למחוק. אני קוראת את הקווים, אני מסבירה לילדים שזה קווי עזר. קווים שעוזרים לנו לצייר. עכשיו אני מוחקת. אחרי שאני כבר איכשהו מרוצה ממה שיצא לי, אז אני כבר יכולה למחוק. לפני זה אני לא מוחקת, ושלראות מה נכון ומה לא נכון. עכשיו אני כבר עוברת לרישום עצמו, ושקצת לתת צבע, לא צבע, צבע אפור במקרה הזה, רישום. אז עכשיו אני צריכה לטשטש. יש לי פה כאילו שתי שורות של הצבע כזה, שחור לבן, שחור לבן. פה יש לי יותר כהה, פסים, ואז עכשיו קודם כל בוא נעבוד על הכיפה. אז יש לנו פה שחור, ואז אני כבר יכולה להתחיל. ובגדול זה לא כזה מדויק, כי יש להם, כי גם לכל ציפור יש משהו קצת שונה, וזה עד ככה בערך. הנה עכשיו עשינו את הכיפה. אפשר כבר לעשות עין חמודה כזאת, כי כדי שיהיה לנו כיף יותר. הנה עין עין. גם סביב העין לפעמים יש משהו. עכשיו, מקור הוא גם כהה, אני אמחק פה לא מדויק מה שעשיתי, כמה קווים, אמרתי לכם שעשיתי כמה קווים, ואז אני עכשיו מוחקת, עושה כהה, כמעט לא רואים פה כאילו הפתח שנפתח, כאילו מקור. אז עכשיו יש לנו סינר, או כמו שאני פעם אחת קראתי את זה, עניבה כזו, ואז גם זה שחור. הנה, אני גם עושה את זה די חזק, ועיפרון B6 מאפשר לעשות את זה. הנה, חזק, ככה. אז עכשיו מה שנשאר לי זה להדגיש קצת זנב, כמעט שחור, קווים ישרים, ולא חייבים לעשות מדויק, כי יש פה נוצות, ונוצות הן יכולים להיות, בגדול יש שם לפעמים גם קו לבן, אבל אם אנחנו לא עושים רקע, אז לא יראו. פה קצת שפיץ שזה בעצם כנף. פה לא ממש ישר, אולי קצת. בואו נראה איך זה יוצא. כן, בסדר, אפשר להוסיף קצת גב. ופה יש לנו, כל הגוף הוא בצבע אפור, אפור חלש כזה, וכדי שזה ייראה כמו נוצות, אנחנו חייבים לשמור על הכיוון, איך אנחנו צובעים את זה. כי זה נורא חשוב. עכשיו, יש פה קצת כהה, אנחנו מדגישים קצת כנף. יש פה לבן ושחור, כאילו כזה, כמו פסנתר כזה. ואז אחר כך כל הגוף הוא בצבע אפור, חוץ מראש, שזה גם אפשר להוסיף קצת אפור מלמטה, להדגיש קצת סינר, הוא ממש אמור להיות כהה. וגם, דרך אגב, אם פה לא קו ישר, זה לא נורא, כי זה נוצות, הם לא חייבים להיות ישר. הנה, אני כבר מתקרבת לסיום. גם פה קצת אני מוסיפה אפור, זנב. פה כמה קווים, אמרתי לכם שזה אמור להיות ככה. עוד שורה של הנוצות בצבע. מדגישה קצת כנף, קצת עושה הצללה מתחת כנף. ואז פה גם קצת אני עושה יותר אפור, כי פה יש אור ופה יש כבר, כאילו לא צל, אבל נגיד יותר כהה. הנה, שיהיה קצת נפח. אנחנו צריכים איכשהו להעביר מסר של הנפח, נפח של הציפור. הנה, עכשיו עשיתי ככה, עשיתי ככה. עכשיו פה אני קצת אעשה אפור, אפור. מדגישה עכשיו את הרגליים. הנה,
ואז אני מדגישה מאחורה, יש להם גם ציפורן כזה, והם לא ממש ישרים, כדי שיהיה יותר חי, וככה, שלוש, הנה, קצת, קצת, פה אולי נדגיש גם גוף פה, ואז גם רגל השנייה, אחורה, קדימה, שלוש, קצת, לא רואים כל כך, לא נורא, לא רואים, כי אחד מסתיר את השני, נכון? כן. יופי, עכשיו. בעצם זהו, זה סיימתי, עשיתי רישום נחלילי, ואז מה שנשאר זה קצת אולי לעשות דשא, אולי איזשהו עלה, עלה שנפל, כי זה בסתיו, אולי איזשהו כמה דשא. אפשר גם קצת לעשות הצללה, ככה כאילו שזה יש פה, ואז אנחנו בעצם מגיעים לסיום. עוד אפשר, עוד הייתי עושה כאן קצת, קצת עושה יותר כהה. נגיד פה בציור, אפילו פה בציור, הנה, זה ממש ממש צורה אחרת נראית. פה שחור כמו שעשיתי, עשיתי. עכשיו זהו, זה ככה. וככה אנחנו מסיימים נחליל שלנו. הנה, עין, מקור. כן, ככה, ככה, קו ישר, להגיש כהה, כן, קצת פה, זה נראה לי סיימתי, אפשר קצת למרוח אם בא לכם, זהו, אפשר גם לעשות טיפות גשם, ניישר את זה קצת, איי, פה עשיתי לא מדויק, שנייה, הנה קצת אני אדייק ככה, הנה, ופה יש איזשהו מעבר ללבן, כמו שגם פה יש איזשהו מעבר ללבן, לאפור פה, כנף, עוד פעם כהה, מדגישה, מדגישה, זהו, סיימתי. סיימתי את הרישום, רישום של נחלילי. כמובן זה צריך כבר מיומנויות, זה לא כיתה א', ברור, זה כיתה ב' אולי, כיתה ה', יש ילדים מתקדמים בכיתה ד', יכולים להתנסות. ונראה לי שזה דווקא יצא לנחלילי, ועוד פעם, למה השתמשתי רק בעיפרון? כי הנחלילי בצבע אפור, שחור ולבן, וזה ממש מזמין. ולפני הסיום אני רוצה להגיד לכם שתנסו, וזה מאוד מאוד כיף לצייר, וגם תשימו לי לייק בבקשה, שתפו את הסרטונים שלי, זהו, אנחנו נמשיך, ביי ביי.